אנחנו ממשיכים בחיפושים אחרי עשרת השבטים. כפי שעלה בשיחה עם הרב בירנבוים, יש לו מעט פולקלור סביב העניין הזה, אבל יש כאלו שמסתובבים ממש בינינו עם ייחוס מובהק לעשרת השבטים, אני מתכוון כמובן לשומרונים. וכדי להרחיב את היריעה בנושא, איתנו פה נגיד שלום לרננה זר כבוד מיד בן צבי. שלום ערב טוב. ערב טוב. בואי תעשי לנו סדר, כי יש מחלוקת סביב השומרונים. בדיוק מי הם? יש כאלה שאומרים שהם אלו שהובאו לכאן על ידי האשורים לאחר גלות ישראל, והשומרונים עצמם טוענים שהם הם ישראלים מקוריים, נצר לאפרים ומנשה. אני חושבת שהשומרונים הם אולי הקבוצה שלגביה באמת נמצא הכי הרבה גמגום, כשנשאל אם הם חלק מהעם היהודי או לא חלק מהעם היהודי, אם אפשר להתחתן איתם, אם אי אפשר להינשא להם. הגמגום הזה, כמו שאת אומר, כבר מתחיל כבר מימי התנ"ך, כשבאמת הטענה שלהם היא, הם רואים בעצמם צאצאי אפרים ומנשה וחלק מלוי, שנשארים פה עוד מימי הגלות, עוד מימי הגלות, זאת אומרת, חבר'ה שלא ירדו לגלות, כי לא כולם יצאו לאשור. היהודים שלא התנפצו. בארץ, הישראלים. הישראלים, כן, מגלות אשור בשומרון, בישראל. יצאו הרבה מאוד אנשים מארץ, אבל לא כולם, והם נשארו כאן. לעומת זאת, באמת, הפרק שלנו מספר על הבאת אנשים חלך, מחבור, מספרוויים, נכון, על ידי מלך אשור. וסביר להניח שהאמת היא, בוא נאמר, מדעית האמת היא איפשהו באמצע, איזשהו עירוב בין שבטי ישראל שחלקם נשארו כאן, ובין אנשים שהובאו לכאן וגוירו כאן מהסיבות שהפרק שלנו מספר. המעניין הוא שגם... מה זאת אומרת? רגע, מה זאת אומרת באמצע? אני לא מבין. חלק ככה וחלק ככה? כן, יכול להיות מצב שבו יש חלק משבטי ישראל שנשארים כאן כי לא כולם עוגלים. בסך הכל מעט עוגלו. בסך הכל... שבודקים את המספרים. כן. ואליהם מצטרפים אנשים שהאשורים בחוכמתם פוליטית. מביאים לכאן, אליטה משם ומכאן, כדי באמת שהכל יהיה ככה רגוע ומסודר. וכשהחבר'ה האלה חוברים, מתערבבים בחבר'ה האלה, קיבלנו איזושהי ישות שגר בשומרון, שיכול להיות שחלקה מכאן, וחלקה מכאן, המעניין הוא שגם חזל לימים, כי צריכו להתמודד עם השאלה הזאת, מצד אחד הם ירצו ליצור הפרד מוחלט, מצד שני, הם יגידו לנו שכל מצווה שהשומרונים כן מקבלים אותה עליהם, הם עושים אותה יותר טוב מישראל. זאת אומרת, גם כאן, עכשיו אנחנו נמצא שגם השומרונים, כשהם מתייאשים מחיבור, הם ירצו גם איזשהו בידול, כמו למשל הדיבר העשירי שמדבר על בית מקדש בהר גריזים. וגם אצלנו, כשפתאום אנחנו שומעים על משהו כמו עזרה, שהיה ראוי שתינתן תורה על ידו, בגלל שכבר ניתנה התורה על ידי משה, אז ניתן על ידו הכתב. ואנשים ישאלו, מה זאת אומרת, איך אתה משווה חשיבות של הבאת כתב לחשיבות של הבאת תורה? טורצ'ינר יסביר שכשאנחנו מתייחסים למילה כתב, כתב הוא בעצם ספר, כתבי הקודש, ספרי הקודש, לא הכתב הטכני. ועזרא מעלה איתו מבבל את העותק, מעלה איתו מבבל את העותק הזה, שהוא העותק המקורי שירד איתנו מבבל, וכדי שלא ישתמשו בעותק הזה שנשאר בארץ בידי השומרונים. כן, זאת אומרת שגם כאן מנסים ליצור את הבידול הזה, ולמרות שיש מצוות שהם, כמו שאמרנו, הם מקיימים וראוי אפילו מהילה שלהם ושלנו, כן, מוהל בברית, או הרבה דברים שמאוד, ולקט ושכחה, מיני דברים שמאוד מאוד מתאים שגם אתה תעשה וגם הם עשו, אבל עם היצירה של הבידול עם הזמן. אוקיי, אז אנחנו מיד נמשיך, אבל יש איתנו על הקו, נמצא איתנו על הקו כבוד הכהן יפת, ממנהיגי העדה השומרונית בהר גריזים, שלום וערב טוב. שלום וערב טוב. אז אני אשאל את זה אותך בצורה הכי ישירה. מאיפה באתם? אנחנו צאצאי ממלכת ישראל. כן. לאחר שהפילוג בעם ישראל, לאחר מותו של שלום המלך ברחבעם, בזמן רחבעם וירבעם, היה פילוג בעם ישראל, זה המשפט ששבר את הגב הגמל, אם אבא שלי יסר אתכם בשוטים, אני יסר אתכם בעקרבים. לכן הכהן הגדול בשם עשרה שבטים אמר להם, תלך אתה ליהודה ואנחנו בישראל. לכן עם ישראל מאז התבלג לשני בלגים, ממלכת דרום, ממלכת יהודה, בירה שלהם ירושלים, וממלכת צפון, ממלכת ישראל, והבירה שלהם שכם. לכן אנחנו השורש של עם ישראל, כפי שאומרים. כן.
ובתוך המסורת שלכם, העדה השומרונית שומרת על חלקים מתוך אותה תורה שגם היהודים שחזרו מגלות בבל, החזירו איתם, הביאו איתם. אתה יכול לתת לנו את הדוגמה למשהו, אנחנו למשל מכירים שכשאנחנו שמים מזוזה יהודים על מזוזת הבית, אם אני זוכר נכון אצלכם, זה מופיע למעלה על המשקוף. אוקיי, אדוני, תשמע, אתם אומרים עלינו קוטים, בזמן האשורים באו לכאן, נכון, אני אסביק אתכם שהגלו 27,000 שומרונים לקוטה בעיראק, אבל מספר השומרונים דאז היה 3 מיליון. למה? אנחנו היינו בני 10 שבטים, אתם היהודים, יהודה ובנימין גם חלק מלוי, אבל אנחנו יתר 10 שבטים. עכשיו, לכן השומרונים, המילה הזאת קוטים לא במקומה. למה? רוב השומרונים נשארו בארץ, שמרו על הספר העתיק ביותר, שמרו על השפה העתיקה ביותר, שמרו על כל דבר ישראלי ותיק. בקשר למזוזה, כתוב בשמה ישראל, כתבתם על מזוזות. לכן אני רוצה לתקן משהו, שהעם היהודי היה שם את המזוזה על המשקוף לפני הגלות, לפני 2000 שנה הגלות. לכן חמודי, השומרונים והיהודים היו שמים אותה מעל הדלת, לא בצד. בצד שמו אותה מבחינת פחד, שמו אותה מוסתרת. לכן אני חושב, לא דעתי רק, אלא דעת החכמים גם ביהודה, שהיהודים גם היו שמים את המזוזה מעל הדלת. בסיפור שמספרים אצל השומרונים לילדים שלהם, אתה יודע, כמו והגדת לבנך, האם הסיפור הוא שרוצים להתאחד עם היהודים, או שמדובר פה על איזשהו פילוג שהוא כבר עמוק כל כך, שכל אחד שומר על המסורת שלו וכל אחד על הסיפור שלו ואנחנו נפרדים? האם יש איזושהי תקווה להאחדה של יהודה וישראל? דעתי אחרת. דעתי, אין יהודים בעולם, אין שומרונים בעולם. מתי קראו לכם יהודים? אחרי הפילוג. נכון. מתי קראו לנו שומרונים? אחרי הפילוג. אנחנו עם ישראל. אלוהים שינה את שם יעקב לישראל. שואלים אותי כל האזור, מה זה שומרוני, מה זה יהודי? אין שומרוני ואין יהודי. אחרי הפילוג אמרו שזה מה זה יהודי? שבט יהודה. זה נכון. מה זה שומרוני? שבט יוסף, אפרים ומנשה ולוי. לכן אנחנו עם ישראל, אדוני. לכן הפילוג, אחרי הפילוג קראו לכם יהודים וקראו לנו שומרונים. אני לא מאמין ביהודים, אני לא מאמין בשומרונים, אני מאמין בעם ישראל. איך בפרקטיקה האמונה הזאת, אם בחור או בחורה מהעדה השומרונית פוגש או פוגשת נער, נערה, בחור, בחורה מהיהודים, מתחתנים, יש איזה טקס מיוחד כדי להתקבל? אנחנו עומד ברשות השומרונים, הכהן הגדול. הכהן הגדול הוא שפוסק בהלכה. אם שומרוני מתאהב ביהודיה, הוא חייב ללכת להתחתן על דת שומרוני. הכהן הגדול מברך אותו וגם קורא את הכתב הכתובה. אז לכן אנחנו חייבים להשתמרן. למשל, היהודיה חייבת להשתמרן. כמו שהיא היהודי השומרוני, השומרוניה שמתגיירת, חייבת להתגייר, גם היהודיה חייבת להתגייר. למה? אם השומרונים לא הולכים לפי השיטה הזאת, השומרונים ילכו לאיבוד. למה? השומרונים היה מספרם לפני 3,000 שנה, 3 מיליון, 10 שבטים. הגיע מספרם עד 146 נפשות. עכשיו בינתיים 785, מחצתם בהר גריזים, מחצתם בחולון. אם השומרונים לא ישמרו על דבר כזה, השומרונים ילכו לאיבוד. וכל השאר יתיהדו? יש חלק תיהדו, יש חלק ש... תסלמו. איך אומרים? תסלמו. יש חלק, אני רוצה להביא לדעתכם, כל הנוצרים, או רוב הנוצרים בגדה זה משורש שומרוני. רוב המוסלמים גם משורש שומרוני. למה? אם לא תתעצלם היו הורגים אותו, אם לא מתנצר היו הורגים אותו. אז מצאו לנכון שיתקיירו. לכן לפחות
שישמרו על החיים שלהם. אני רוצה לציין משהו לעם ישראל כאן. נכון שעם ישראל סבל שואת גרמניה, נכון שעם ישראל סבל מלחמות ישראל, אבל השומרונים סבלו יותר ויותר. האשורים, בבלים, פרסים, יוונים, רומאים, ביזנטים, מוסלמים, כל מי שכבש את הארץ היה מחסל את השומרונים. תתארו לעצמכם כמה השומרונים סבלו. למה שלא לעזוב את ארץ ישראל? כבוד כהן יפת, ממנהיגי העדה השומרונית בהר גריזים, אני רוצה להודות לך מאוד על השיחה הזאת. תודה רבה גם לכם. תודה רבה. להתראות וערב טוב. נתתם לי את מרתק. רננה, אנחנו נשארים איתך, כי את מיד בן צבי, ולא סתם הבאנו אותך לפה. לנשיא בן צבי היה לו יחס מיוחד לשומרונים, הוא חקר את הנושא הזה. הדבר המקסים בעיניי זה שמי שרצה מאוד מאוד להחזיר אותם אל תוך המטריה של עם ישראל, הוא באמת יצחק בן צבי, כשהוא הולך לחפש את נדחי ישראל בכל מיני מקומות. הוא מגיע לשומרונים, הם משתוקקים לבקר אצל השומרונים. זה אחרי שהוא הכיר את השומרונית צדקה עוד ביפו, כשהוא גר אצלו, כשהוא מגיע לארץ. אחר כך בסיורים שלהם, רחל ינאית בן צבי והוא, באמת ילכו ברגלית עד לשכם כדי לחפש את השומרונים האלה. והם יספרו ככה איך הם באמת מגיעים אל ה... אל המעון הזה בשכם, אל הגטו, ככה היא מכנה אותו, הגטו השומרוני הזה, אנו מתקרבים אל משכנות השומרונים, אני קוראת מתוך הספר של האנו עולים, פנינו אל הבתים הנראים כגושי סלעים, בית בתוך בית, וחותליהם כאילו מתים לנפול מיושן, וחדריהם כמחילות אפר, ממש ככה בתיאור כזה של, של הגטו, מראה הבניינים הראויים, מהלך כדרות, זהו הגטו של השומרונים. אנו פונים אל בית הכהן הגדול, והיא מתארת את הילדים עם הטלטלים, כי אסור להעלות תער, והם יורדים יחד לבית הכנסת, והם פותחים לקבל את העותק הזה, שהיא מהבק כתב הכתב העברי הקדום, וההתרגשות הכל כך גדולה של יצחק בן צבי, ואז איך הם דנים במסיכים על, בלימוד הלשון העברית, ואני בכוונה רוצה לקרוא, כי בסופו של דבר הוא כותב חזקה, היא כותבת רחל ינאית, חזקה תקוותו, כי היא שכח כל מה שפילג והפריד בעבר בינינו לבין אחינו אלה. כי נדע לאחות את הקרע ולא עוד קוטים יקרה להם, כי הם אחים. מבקש אבנר, זה יצחק בן צבי, בכל נפשו לשמור על שארית השבט הנידח הזה. ובקשר הזה שנוצר ביניהם, מאוד הופתענו ושמחנו לגלות שבאמת בתוך כל המתנות שיצחק בן צבי קיבל במסגרת נשיאותו, שהיו סגורות במשך שנים בתוך חדר קטן ונעול, כשהתחלנו לאט לאט לפתוח, פתאום ככה בין כל המתנות, יש שם באמת הרבה מתנות של ילדים שנותנים לו כשנת בר מצווה, ומפעלים ויוצאי שואה, והרבה מתנות מאוד מאוד מיוחדות, ובין כל אלה, פתאום ככה צצה איזו צלחת שומרונית, כן. סליחה, צלחת נחושת מאוד מאוד יפה, וכשניסינו להסתכל על, על ההקדשה, המזל שלנו ביד בן צבי זה שיש שם חלקנו שקוראים ביומיום יותר כתב עברי קדום מאשר, מאשר כתב רגיל, וההקדשה הזאת שעל הצלחת, זו צלחת ככה באמת גדולה ומהממת, ועליה ההקדשה רקועה בכתב העברי הקדום. מה שכתוב כאן זה קודם כל יברכך השם וישמריך, ואז ככה, שי לנשיא מדינת ישראל מר יצחק בן צבי, כאות הוקרה על 40 שנות התמסרות לעדתנו, מעת עדת השומרים בישראל, מבחינתם הם לא שומרונים, הם שומרים על המסורת, מעת עדת השומרים בישראל, מעבר לשנת תשניות ג' שזה באמת ככה אחרי שהוא נבחר לנשיאות, יש פה גם בכתב השומרוני שנת ה' אלף, כן? יאו, מדהים. לבריאה. באמת, זה מאוד מאוד מרגש, מאז גילדנו שיש... רק נגיד שנייה רננה, כי אנחנו פה נהנים מהצלחת, אנחנו איפשהו... נעלה את התמונה שלה. כן, נצטרך אצלנו איפשהו להעלות את זה, כדי שכולם יראו את זה. אצלנו ב-929. זה יהיה בעמוד הפייסבוק שלנו. אני רק אספר ככה כמשפט אחרון, שמאז גילינו בין המתנות, וסליחה שאני אומרת בסוגריים, אבל השאלה של מתנות נשיא היא תמיד שאלה של מישה. כאן, כאן אני יכולה להגיד שכשפתחנו את החדר, אין שם מתנה עם ערך כלכלי, אבל עם המון המון ערך אחר מכל דבר. מאז גילינו שיש לנו עוד ארבעה דברים שניתנו מהשומרונים באמת, לאט לאט אנחנו מפענחים אותם, דגם ככה שרטוט מקדשי, שהכהן יפת מאוד התרגש ממנו, אחרי שהוא גמר להתרגש מהצלחת הזאת. ואנחנו מקווים שכברכת יצחק בן צבי, נחזור כל נדחי ישראל להיות עם אחד. יפה. רננה זר, כבוד, אני מאוד מודה לך, שיהיה לך ערב טוב. תודה רבה. טוב.